אני מזייף, אני לא אומר את האמת שלי, אני לא פועל ברמה של המעשים, של החלטות, מה לעשות, אני לא מחליט את האמת שלי, ובלב אני נשאר כאילו בחלל הפנימי שלי, אני נשאר עם הזיוף, ולפעמים אני מזהה את הזיוף. עכשיו, מה ששמתי לב, שהזיוף הפך להיות תחושת האמת שלי. זאת אומרת, האמת שלי לגבי מה אפשרי, מה מקובל, מה נכון, מה זה אני, הפך להיות השקר. אבל בפנים יש לי פער. עכשיו, מה אני שם לב? שעדיין יש לי את המחשבות של מה אמור להיות. כמו שאמרת שיש מצפון למשל. מה אתה רוצה בסוף? יפה. אני בא ואני אומר... אתה חייב לספר לנו סיפור. לא, יפה. עכשיו דיברנו על התמונה. יפה. עכשיו השאלה. אני אתן לך את התשובה. התשובה היא שאתה צריך להגיע יותר למפגשים. זאת התשובה. לשאלה הזאת, זאת התשובה. אם נגיד היית אומר, אני רוצה משהו זה, הייתי אומר לך, נגיד, תקרא את הספר יותר. אתה רוצה יותר, אתה רוצה לחבר את העולם המחשבתי לעולם המעשי. כן. יפה. ומה שעושים פה במפגשים האלה, זה מחברים את העולם המחשבתי לעולם המעשי. איך? על ידי שלוקחים דברים מעשיים, כרגע נגיד הוא קודם שאל שאלה מופשטת יותר. בעיקרון לוקחים הרבה פעמים דברים מעשיים, ומתחילים לעשות את החיבורים. עד שאתה מושיט את היד, כמו שנתתי לו בדוגמה, אתה עונה לפלאפון, אתה עובד יתרון לחיסרון, ממש, ממש בחוויה. לא באגדות. אני מעשה בכל פעם שמשהו מונע ממני לדבר את האמת שלי, זה תמיד איזושהי מחשבת מנע, כאילו זה משהו... אז בוא תגיד את השאלה, אז מה השאלה? בוא תגדיר את השאלה, מה השאלה? השאלה שלי התכוונה, היא יותר... כיוונתי לכיוון שאם בכל פעולה שאני עושה יש חיסרון. גם חיסרון. אז זה לא נכון לומר שבכל פעולה שאני עושה יש את האמת שלי, זאת אומרת שגם השקר יכול להיות, גם השקר שלי, בתחושת השקר שלי יש חיסרון. אבל אני מבין שגם אם אני אומר את האמת שלי, תהיה חיסרון. עכשיו, זה עדיין אומר ש... זה לא, זה, זה, זה לא אומר שאין הבדל בין פעולה שקרית לפעולה שיש באמת. כי הפעולה שיש באמת תהיה תמיד יותר מועדפת, נכון? למרות שתמיד תהיה בחיסרון. לא נכון. זה אותו דבר? זה לא אותו, זה לא יכול להיות. אין לי מושג מה אומר, איך שהוא אמר, אל תגיד שאין הבדל. אני אומר שקצת תקום. איך שהוא אמר אין הבדל, לא, איך שאמרתי, זה לא נכון לומר שאין הבדל, שאמרתי לא נכון. לא, כי אם אני אומר, אוקיי, אני אומר משהו עכשיו שלדעתי הוא שיקור, אני מרגיש שאני אומר משהו. טוב, טוב, בוא לא נסביך, תקשיב. מה שקורה זה פשוט, זה מה שאמרתי לא, רק על לבוש אחר. כן. בעיקרון, יש בחלל פה מסתובבות אין סוף רעיונות, הם מסתובבים אין סוף רעיונות ואין סוף דעות. דעה אחת אומרת, תתפלל, דעה שנייה אומרת, אל תתפלל, דעה שלישית אומרת, תתפלל יותר, דעה רביעית אומרת, תתפלל הרבה יותר, דעה חמישית אומרת, תתפלל פחות, דעה חמישית אומרת, תעשה וידוי על זה שהתפללת שלשום, גם זה לא אתה צריך להתפלל, אוקיי? עכשיו, שמה קורה? שמה האמת? מה האמת? שמה שקורה אצל אנשים, שהם יוצאים מנקודת הנחה שיש אמת אחת, זה הנקודת הנחה הבסיסית, שיש אמת אחת, אנחנו מחפשים אותה אפילו, ואז, נגיד אצלך לדוגמה, ואז רצה לך מחשבה בראש, שאתה חושב שהיא אמת, ובא לך מחשבה אחרת, שאתה פחות משוכנע שהיא אמת, אתה חושב שאתה קורא לה שקר, ואז אתה מרגיש שאתה פועל לפי מחשבה שאתה חושב שהיא שקר ולא אמת, ואז אתה מתחיל להגיד, אני מזויף, סיפורים ועניינים. כן. אבל זה לא מדויק. כי האמת היא שיש אמת במחשבה הזאת, אתה רוצה לדוגמה דרך אגב? אוקיי, אני מדבר באופשר. זה לא שבמחשבה אחת יש כאילו יותר כוח ממה שנייה. נכון. יש יותר אנרגיה. נכון, נכון. יש הרבה מחשבות. נכון. זה כאילו משחק. נכון, אבל, יש לה יותר כוח רק בלבוש הסופי שלה. אבל בפנימי אין לה יותר כוח. לדוגמה... מה זה בלבוש הסופי? לדוגמה... פה יש שולחן, נכון? יש פה שולחן. פה יש אוויר. עכשיו, מה יותר ממשי, השולחן או האוויר? השולחן. אבל זה רק בצורה שלו, כי בתכלס זה אטומים וזה אטומים. מה, האטומים האלה באמת יותר ממשיים מהאטומים האלה? זה אותו אטומים. אבל בפנימי, כאילו אם אני מכניס אותך לחללית, שהיא נכנסת לעולם של אטומים ושהיא נוסעה דרך אטומים, היא נכנסת בשולחן, נוסעת, עוברת פונה שמאלה, מינה, אין לה בעיה לעבור דרך השולחן. אבל בתפיסה שלנו שאנחנו מפרידים בין שולחן לאוויר, את אומרת, זה אני לא יכול לעבור דרך הקיר, דרך הדלת אני יכול, נכון? Mm-hmm. מה אני בא להגיד? אותו דבר המחשבות שלך. במחשבות שלך יש מחשבות שנראות לך יותר ממשיות, כמו נגיד קיר.
נגיד, יש מחשבה שאתה בטוח שהיא נכונה, כמו שאתה בטוח, כמו שהקיר הוא ממשי, ויש מחשבה שאתה אומר, היא לא נכונה, כאילו היא לא, אתה לא מזדהה איתה, כמו ש... אתה אומר, היא לא ממשית, כמו שהאוויר הוא לא ממשי. מי קובע אבל את המינון הזה? שאלה מעניינת. אבל זה לא נושא עכשיו. זה חשוב, לא, לא, לא. זה חשוב? באמת? זה חשוב? אם זה חשוב, למה לא שאלת את זה קודם? זה כנראה זה לא מספיק חשוב. לא, זה חשוב. בתוך כדי, אם לא תוך כדי, אז תחכי שאני אגיד משהו. מה, עכשיו? אתה שאלת לי דוגמה. רגע, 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 רגע. מה שאני מנסה לומר לך, זה שאתה מפספס משהו מסוים. תקשיב. חברים, שקט בבקשה. תקשיב, בעולם שלנו, כדי להתנהל, אתה חייב שתהיה לך תפיסה שמבדילה בין אמת לשקר, ובין טוב לרע, ובין יש לאין, ותפיסה שאומרת לך, זה קיר, אל תעבור, זה אוויר תעבור. חייב שיהיה לך את זה. בלי זה אי אפשר לחיות פה בעולם. אבל בפנימי אצלך, אתה צריך להגיע לסנכרון. מה זאת אומרת להגיע לסנכרון? אתה צריך להגיע להבנה שכלית, ולמה אני אומר שכלית ולא רגשית? בסוף זה גם צריך להיות רגשי. כי רגשי זה לא מדיד. אי אפשר לדעת אם הגעת או לא הגעת. שכלי זה מדיד. אתה מבין? הנה, עכשיו משהו חדש. למה אני אומר, אתה צריך להגיע להבנה שכלית? אתה יכול להגיד, אתה צריך להגיע להבנה רגשית. כי להבנה רגשית אתה יכול להגיד, הגעתי. אין דרך לדעת אם הגעת או לא ידעת. זאת אומרת, אני כבר מרגיש שזה אחד. אבל בשכל זה מדיד, כי אפשר לבדוק, האם אתה באמת מסוגל להסביר שזה אחד? אתה מבין? שכל זה דבר שהוא יותר מדיד. אם אתה לא... עכשיו רגע, מה זה אומר? אם אתה לא יודע להסביר בשכל ואתה כן מרגיש, יש מצב כזה? יש מצב שאתה מזייף את עצמך. אין מצב. אוקיי, יש מצב. למה לא? סתם שאלה. אין מצב שמישהו הגיע והוא לא יודע להסביר. נכון. מחר אתה תהיה אילם. אין מצב. אין מצב. שאלת? אין מצב. סגור עניין. אני לא מסכימה. תכתבי ספר חדש. טוב, אנחנו סתם כך. בוא נמשיך, בוא נמשיך. יש דרגות של הבנה ויש דרגות של חוויה. בן אדם יכול להיות שהוא יודע להסביר חלקית, והוא גם חווה חלקית. אבל אין בן אדם שהוא חווה את זה ב-100% והוא לא מבין את זה ב-100%. ואם הוא מבין, הוא גם יודע להסביר. עכשיו, מה אני אומר? אני אומר כזה דבר. אתה חווה שאתה שקרן ומזויף, מה זה בעצם אומר? זה אומר שאתה בעצם חווה שיש מחשבות אצלך שהן יותר אמיתיות ממחשבות אחרות. עכשיו, אני חוזר ואומר עוד פעם, בעולם הזה כדי להתנהל, אתה חייב להגיד זה טוב, זה רע, זה אמיתי, זה שקרי. אבל בפנימי בתוכך אתה צריך להגיע לנקודת הסתכלות על המציאות שאתה תגיע לנקודת מבט שאתה לא תראה הבדל בין המחשבות שהן יראו לך אמיתיות ושקריות באותו מידה ממש. ואז לא יהיה לך יותר את הקטע של אני מזויף או משהו כזה. אוקיי, אז אתה נתת את התשובה הרלטיבית, את התשובה האבסולוטית. נתת את התשובה הרלטיבית והאבסולוטית. אוקיי. שני מצבים. נסביר עוד פעם? אתה רוצה להגיד מה הבנת? הבנתי. אז אני אסביר עוד פעם. אתה הבנת? אתה מוכן להסביר עוד פעם? אתה מוכן להסביר מה הבנת? כן, אני הבנתי. לפי מה שאתה אומר, אמרתי שני דברים. אחד שבעולם שלנו אנחנו צריכים כדי להתמודד איתו, עם כל המצבים שלו, אז אנחנו... לא כדי להתמודד, כדי להתנהל בו. כדי להתנהל בו. אנחנו צריכים לפחות איזשהו מכלול מסוים, איזשהו במגבלה מסוים, אנחנו צריכים איזשהו מכלול של הגדרות, כדי שאנחנו נוכל להתמודד, להתנהל בעולם הזה. לדוגמה, הכיסא יושבים, השולחן לא יושבים. כן, אך שמכל אחד, אני קוזר, אתה לא השתמת את המילה הזאת, בכלל הפנימי, בפנימיות שלנו, אצל כל אחד, בן אדם צריך או יכול להגיע למצב שבו לא תהיה לו הבחנה בין מצב אחד שמועדף למצב אחר, במחשבה אחת שמועדף את המצב אחר, כך שלא תהיה מצב של אמת אחת שהיא עדיפה על אמת אחרת, ובן אדם יכול להגיע עצמו למצב שכל המחשבות למעשה לא תופסות עליו על ההגדרה של מי שהוא, זה המילים שלי. לזה התכוונת? לא, אתה הוספת, אבל נניח. כן, אתה אומר שאתה לא מזדהה עם מחשבה אחת יותר מחשבה אחרת. שלמעשה, שבתוכי אני לא... עכשיו בוא תיתן דוגמה, אתה רצית לתת דוגמה, בוא תיתן דוגמה, אני אראה איך זה מתחבר. אוקיי. איפה נגיד אתה חווה שאתה מזייף? שאני רואה שלפעמים אני מתנהג כמו אבא, זאת אומרת, אני מתנהג כמו אבא זה אומר שאני לא... לדוגמה, לדוגמה. בזוגיות, נגיד, תן דוגמה שזה קרה. גברת, זה מה שיהיה, רק זוגים.